חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש בערוץ שלי. זאת הקבוצה שלנו להיום לפוד צ'מפיונס. החלטתי לאתגר את עצמי והתכוונתי לתוכן חדש. זה בדיוק הדברים שהתכוונתי אליהם. אנחנו נתחיל היום לשחק בפוד צ'מפיונס עם הקבוצה הזאתי, הברונזים האלה. אם אתם אוהבים תוכן כזה, תנו בלייק, תירשמו לערוץ, תפעילו את כפתור הפעמון. קרדיט לטוגה שראיתי אותו מתחיל את הברונזים. זאת הקבוצה שבעצם הוא בנה פלוס מינוס עם R9 ווונדרסאר, אני אמרתי נלך על זה עד הסוף ככה. אם אתם רוצים חלק שני, כבר אומר לכם מראש, צריך להגיע פה לפחות ל-4,000 לייקים לחלק שני של הברונזים. ויאללה חברים, שיהיה לכם צפייה מהנה. איזה גול! איזה גול! לא מאמין, ליסט, יאללה! הייתי חייב לרחוק. אין, זה לא כיף כי הם גרועים מדי. יש! וואו, זה גול! יש! לא מאמין. לא מאמין! לא מאמין! למה לא חיכיתי שנייה? למה לא חיכיתי? למה לא חיכיתי? וואי, אני אצטער על זה. מקווה שלא. יש! יש! יואו, לא היה לבדל, אני מת. ליסט כובש עוד אחד, וואו, זה משחק. איזה משחק. ליסט הזה כוכב.
עד הסוף! יואו! אפסי פולו! אפסי פולו! נגד הקבוצה שלנו, אפסי פולו! בוא נראה את אפסי פולו נגד הברונזים! וואו, זה גול. איזה גול של קלייברט. וליסט כובש! וליסט כובש, איזה גול! איזה גול, בוא נשמור על זה. וואו, זה כדור לאקווה. עד הסוף, עד הסוף לליסט! לא עמוד! לא! לליסט! 3-1! זה חלוץ הליסט הזה, היא מלא! וליסט כובש, יואו! יואו, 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 איזה סייב! הייתי בטוח שהוא יפקיע את זה. לך! יואו, איזה סיומת! 4-1 על אפסי פולו! לא! וליסט כובש! איזה גול! איזה גול! וואו, איזה גול! איזה גול! יא בויה! איזה קבוצה! יואו! יואו! וואי! לא מאמין! לא מאמין! איי, איזה הזדמנות! למה זה לא היה ליסט? למה זה לא היה ליסט? למה? למה? למה פופ? למה? למה? איזה מוכר? למה פופ? למה כזה גול מסריח? ואני שעה יושב על הבן אדם, שעה! שעה אני יושב עליו, בסוף זה הגול שאני אוכל, איזה שטויות! לא מאמין. יש! וואה, יש לנו משחק! וואו, וואו. וליסט כובש! וליסט כובש! אני מת! אני מת! וואו, זה גול! אליוט ליסט, הגיבור שלנו! יאללה, עוד קצת! וואו, אני מת שניצחנו את זה! ליסט, הגיבור שלנו! אז חברים, זה הסוף של הסרטון של חלק א' עם הברונזים. אם אתם רוצים חלק 2, אתם יודעים כבר מה לעשות. 4,000 לייקים, באמת שזה לא נראה לי כזה מופרך. תנו בלייק, תירשמו לערוץ, נתראה בסרטונים הבאים ובלייבים הבאים. יאללה ביי.